שלום, אני הילי ממוזיאון אגם לאומנות קינטית בראשון לציון, ואנחנו נדבר היום על היצירה סולם יעקב שהיא לפנינו. היצירה מורכבת מהרבה חלקים, יצירה פולימורפית, והיא מבוססת על הסיפור התנכי של יעקב אבינו. הוא חולם על סולם שמחבר בין שמיים וארץ, ועולים ויורדים בו מלאכים. עכשיו ניתן לראות שהיצירה הזו נמצאת בין שתי מראות, והן מייצגות לנו את החיבור בין שמיים וארץ. הן יוצרות אשליה של אין סוף. בצד הזה של העמוד אפשר לראות שיש לנו מגני דוד. במקום מלאכים יש לנו כאן ייצוג של בני ישראל. כל אחד מהם הוא קצת שונה, אין שניים זהים. כל אחד הוא יחיד ומיוחד. אבל כשמביטים למטה, ניתן לראות שכולם מתאחדים לשני מגני דוד, אחידים במסר של אחדות, אחדות העם. וכשאנחנו ממשיכים להסתובב סביב היצירה, אנחנו נראה צד נוסף שלה. וכאן יש לנו שתי קבוצות של צבעים. יש לנו צבעים חמים וצבעים קרים. צבעים חמים כמו אש ואדמה ואדם, והצבעים הקרים הם כמו שמיים ומים. אז יש לנו כאן חיבור בין שמיים וארץ. וכשמביטים למטה ניתן לראות את הצבעים מתחברים בקשת הרמונית. קשת של חיבור בין שמיים וארץ. וכשאנחנו נמשיך להסתובב סביב סולם יעקב, אנחנו יכולים להגיע לפינה הזו ולראות שיש לנו כאן עיגולים בירוק ולבן שהם מתקפלים עם השלבים של היצירה, ואפשר לראות מהצד שהם הופכים ללבבות. אז יש לנו כאן מסר של אהבה. יעקב גם שולח לנו אהבה. יש לנו מסר של הרמוניה וחיבור בין שמיים וארץ, ויש לנו את מסר האחדות. ביחד יש לנו את הכוח של עם ישראל, אחדות, אהבה וחיבור רוחני. סדנת יצירה בהשראת יצירתו של יעקב אגם בשם סולם יעקב. לצורך היצירה אנחנו צריכים חבילת תלושים, עיפרון, מחק, מספריים, סרגל, דף A4 עבה או בריסטול, וטפט מראה או שתי מראות קטנות. אנחנו מתחילים מלמדוד ולגזור את הדף שלנו לשלוש רצועות שוות באורכן וברוחבן. השלב הבא יהיה לקחת את אחת הרצועות ולצייר עליה מגן דוד. את המגן דוד אנחנו נגזור מסביב, והוא ישמש אותנו בשביל לצייר עם שבלונה על אחת הרצועות בהמשך. עכשיו אנחנו לוקחים את השבלונה שיצרנו ויוצרים שורה של מגני דוד על הרצועה. עוברים על הצורות שיצרנו עם טוש שחור. לאחר שיש לנו רצועה מוכנה עם מגני דוד, אנחנו צובעים מסביב לכל אחד מהם בצבע שונה. אנחנו נשתדל לצבוע בצבעים חמים וקרים. רצועה של צבע חם, רצועה של צבע קר. חם, קר, חם, קר. לאחר שכל הרצועה צבועה, ניתן להתחיל לקפל את הרצועה מצד אחד בצד השני כמו מניפה. לאחר שיש לנו מניפה מוכנה,
אנחנו נשתמש בטפט המראה בשביל לגזור שתי חתיכות באותו גודל, או שנשתמש בשתי מראות קטנות מוכנות. נחבר את המניפה שיצרנו בין שתי המראות מצד לצד כמו אקורדיון.